אנחנו כאן ביחד עם הנשיא לשעבר קצב, שבעצם מזמין את אביגדור ליברמן להצטרף אליו לתא בכלא. יש לו כבר מיטה שמורה. לכולם ברור שליברמן בדרך לשם, וחשבנו שזה יהיה נחמד אם יהיה לו חברה, אז ארגנו לו את המיטה הזאת כאן בכיכר הבימה. קצב מחכה לך, אביגדור, תבוא. אני מזמין את איווט למקומו הטבעי פה בקומה מתחתיי. איווט, בוא, משעמם לי לבד. אני עתרתי היום לבג"ץ בשם מרצ, שיורה לראש הממשלה לפטר את שר החוץ ליברמן מתפקידו. לא יכול להיות שאדם שנאשם במרמה והפרת אמונים, שר חוץ מושחת, ימשיך ויכהן ולו יום אחד בתפקידו. הדבר הזה משפיע גם על מעמדה הבינלאומי של ישראל, ששר חוץ ממשיך לכהן כשעננה כזו כבדה של שחיתות מרחפת מעל ראשו. זה מנוגד לכל ההלכות שקבע בית המשפט, שבמקרה של עבירות כאלה שיש עם אנקלון, הנורמה הציבורית מחייבת את אותו אדם, את אותו שר, במקרה הזה את ליברמן, פשוט לפנות את מקומו ולא להיות שם עוד יום אחד נוסף. ולכן צעירי מרץ הגיעו לכאן היום במיצג של קצב מחכה לליברמן, שנועד בעצם להראות שאין מקום לשחיתות, אין מקום לשחיתות שלטונית, ומי שמושחת פשוט צריך לשלם על זה בכיסאו.